שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בהעלאת קבצים לקורס. אני רוצה להדגים תחילה במה מדובר. שימו לב לקבוצת המשאבים הזו אשר מוצגת ביחידה מספר 3. תמונה, קובץ קול, סרטון וידאו, מסמך עיבוד תמלילים מסוג וורד, מצגת מסוג פאורפוינט. קבוצת המשאבים הזו מוצגת וזמינה לסטודנטים, אך ראשית יש להעלות אותה לאזור זה, אזור הקבצים, מחסן הקבצים או מאגר הקבצים של הקורס. מרצה מעלה את הקבצים למאגר הקבצים של הקורס. כאשר קבצים נמצאים במאגר הקבצים, הם אינם זמינים לסטודנטים. מרצה צריך להוסיף משאב ולקשר אותו, אלו הם משאבים, ולקשר אותו אל הקובץ המתאים במחסן הקבצים. שימו לב כיצד נראים הקבצים הללו במחסן הקבצים. אני מקליק. סידרתי את הקבצים בתיקיות. מאוד חשוב לסדר את הקבצים בתיקיות. כאשר שניים שלושה קבצים לא רואים את החשיבות, ככל שמתווספים קבצים עוד ועוד, החלוקה לספריות עוזרת ביותר. אני נכנס ליחידה 3, ספרייה שיצרתי, בה העליתי מספר קבצים. ניתן להעלות קבצים אחד אחד על ידי העלאת קובץ, או לחילופין על ידי הכפתור upload אשר מעלה מספר קבצים יחדיו. אני מקליק על תיקיית אב, חוזר לתיקייה הקודמת למעשה, בוחר בספרייה זו. כדי להעלות אני מקליק על הכפתור upload. מתוך המחשב האישי שלי אני בוחר תמונה, מסמך PDF, קובץ קול, סרטון וידאו, מסמך עיבוד תמלילים, מצגת, ומעלה את כולם יחדיו. אוקיי. שימו לב כיצד הקבצים עולים. כעת כל הקבצים נמצאים בספרייה סקשן 2, יחידת הוראה 2, אשר נמצאת במאגר הקבצים של הקורס בו אני נמצא. אני חוזר לקורס עצמו אחרי שהסתיים השלב הראשון של העלאת הקבצים אל הספרייה המתאימה. עובר למצב הפעלת עריכה, גולל ליחידת הוראה מספר 2 ובוחר בהוספת משאב, הוספת קישור לקובץ או אתר אינטרנט, במקרה שלנו קישור לקובץ בלבד. קליק. שימו לב, כותרת זו, שם זה, יופיע לסטודנט בדף הראשי של הקורס. התקציר יופיע בדף מיוחד אשר מציג את כל המשאבים בקורס. כעת אני מקליק על הכפתור בחר או עלי קובץ. תופיע חלונית מחסן הקבצים. אני בוחר בספרייה 2, לשם העליתי את הקבצים.
ומגדיל קצת את החלונית, שימו לב, מסתתר לי פה הכפתור בחר, אני מחליט מי מהקבצים הבאים יוצג, כיוון שהתכוונתי לסרטון, זהו סרטון, סרט טבע מסוג MP4, זה סוג של תצורת סרטי וידאו, קליק על בחר, שם הקובץ מופיע, ניתן להוסיף הגדרות מתקדמות, אני בשלב זה מוותר עליהן, וגולה לסוף הדף, שמור שינויים וחזור לקורס. בזה הסתיימה הפעולה של הוספת משאב אשר היה מצוי בתוך מחסן הקבצים של המרצה של הקורס ואשר היה מוסתר מעיניהם של הסטודנטים למצב בו הוא גלוי וזמין לסטודנטים. זה המשאב. אני גם יפעיל את כל יחידת ההוראה הזו, היא הייתה מוסתרת, כרגע חשפתי אותה. רגע, הסרטון זמין לצפייה עבור הסטודנטים. שוב אני חוזר, אני ממליץ לעבוד בשני שלבים. אחד, להעלות קבצים למחסן הקבצים ולסדר אותם בתיקיות מתאימות, בהתאם ליחידות ההוראה בקורס. בשלב השני, לקשר בין הקבצים לדף הראשי של הקורס על ידי קישור לקובץ, כן? הוספת משאב מסוג קישור לקובץ. אלו הם שני השלבים כדי להעלות קובצים ולהציג אותם לסטודנטים. בברכה ובהצלחה.